ואיך אתה עם מוזיקה קלאסית? אני מצוין איתה. באמת, אוהב? אוהב, אני לא מכיר. קלאסית קלאסית או גם בת זמננו? עד כמה קלאסית? שנות ה-70, 60? לא, סתם. שלי זמר. אז בואו עכשיו נדבר על אירוע מוזיקלי. בדרך כלל תשים לב, האירועים המוזיקליים היותר איכותיים, ולא שחלילה בערים הגדולות אין אירועים איכותיים, יש בפילהרמונית ובירושלים ובמקומות אחרים, אבל יש נישה מאוד איכותית, מוזיקה שעושים אותה באבו גוש ובכפר בלום ובעוד מקומות, ואנחנו רוצים עכשיו לדבר על אירוע בשם מוסטלי מוצרט, בעיקר מוצרט, אירוע מוזיקלי קלאסי, שהתקיים בצפון בתחילת נובמבר. אנחנו אומרים בוקר טוב ליוזמת האירוע, מנצחת עדה פלג. בוקר טוב. אז הסטיגמה הזאת, אני ניפצתי אותה כבר מההתחלה, שזה לא מוכרחים לנסוע להיכל התרבות כדי לשמוע מוזיקה טובה. אין ספק, אין ספק. גם ההיכלות בגליל בצפון הם יפהפים, לא פחות מהיכל התרבות. יש אתרים נפלאים. והשם די מסביר מה הולך להיות שם, מוסטלי מוצרט, בעיקר מוצרט. ומה עוד? תראה, אני רק אגיד על מוסטלי מוצרט, גם כתבנו את זה באנגלית כי זה מותג, זה מותג בינלאומי, יש פסטיבלים מובילים כאלה בארצות הברית, באירופה. אני די התפלאתי שהייתי הראשונה ששמה את היד על המותג הזה. גם זה ללכת על בטוח בינינו. כן, כן. הייתי פעם בקונצרט בניו יורק, בלינקולן סנטר, והם ניגנו בהתחלה יצירה של פייר בולז. זה לא ללכת על בטוח. הקהל שרק בוז. פשוט, אני לא האמנתי שזה קורה בניו יורק, מקום מתורבת, אבל בתום בולז, התזמורת התחילה לנגן מוצרט, ונגמר ואז כולם נרגעו. תראה, זה איכותי, זה קלאסי, זה נגיש, הקהל, יש חלוצים. זה הפופ של המוזיקה הקלאסית, אולי לא? אם אפשר לקרוא לזה ככה. אתה הולך על בטוח. זה קלאסי, וזה נעים, וזה כיף, ואפשר לחבר עם זה כל מה שרוצים. עכשיו, את בעצמך מנצחת. כן, גם מנצחת. וכאן יש דבר שאני לא אצליח להבין. יש מעט מאוד מנצחות בעולם, נשים, ומעט בישראל, נדמה לי 1, 2, 3, גג. כן. למה? למה זה הפך להיות מקצוע כל כך גברי? זה היה מקצוע גברי. למה? מה, נשים פחות מוזיקליות? לא, יש בזה, לא. צריך שרירים בידיים? כן. יש בזה אלמנטים פיזיים לא פשוטים, לא מבוטלים. ויש לזה גם אלמנטים של, חוץ מהמוזיקה, יש לזה מנהיגות ואלמנט של ניהול. לאישה אין מנהיגות? הייתה פה שלי יחימוביץ'. בדיוק, כמה שלי יחימוביץ' יש. אבל היום יש יותר נשים, גם לאישה לעמוד על במה, מול 70, 80, גם מוזיקאים היו גברים יותר מאשר נשים. הם מסתכלים על וידאוים של, יודעת, של טוסקניני, כזה, אין שם אנשים. אז זה תהליך, אני חושבת, שרואים אותו בכל התחומים, וגם אני אגיד לך עוד משהו, כמה תזמורות יש בארץ? הרבה. כמה? הרבה יותר ממה שאפשר לעלות. יש איזה... 10, נגיד. נכון. אז אם נגיד יהיה 50%, אז זה כולה 5 נשים, זאת אומרת, אין הרבה, בכל עיר יש... אבל כמוך יודעת שאת יכולה להיות מוזמנת לאין ספור תזמורות כמנצחת אורחת? אין לי את כל התשובות, אבל יש לי לספר לך אנקדוטה שהזמינו אותי, התזמורת הזמינו אותי בגרמניה, והוועד המנהל אמר שהם לא בשלים לאישה. בגרמניה? בגרמניה, כן. טוב, ואז הזכרנו להם שיש להם קנצלרית, אבל אי אפשר להידחף. ויש מקומות אחרים, זה בסדר, אבל אין לזה פתרון. יש לכם קוד לבוש כמנצחות? כי לגברים זה קוד לבוש, לפעמים הם נראים כמו פינגווין. וואלה, אתה נוגע בנקודות מעניינות. אין קוד לבוש. לי יש את הקוד לבוש שלי. ראיתי מנצחות שבאות בקומביניזון. לא, ראיתי דווקא מנצחת מאוד יואב שבאה בלבוש של נשף כזה, ויש כאלה שבאות כמו פינגווין, ויש כאלה באמצע. אתה יודע, שאני ניסיתי פעם, מכיוון שזה נושא שנורא מעניין אותי אישית, חלום חיי היה לנצח על תזמורת ענקית. גם אתה. ואפילו מימשתי את זה פעמיים, לא שזה, התזמורת יכלה להסתדר גם בלעדיי. אבל תנסה להחזיק את הידיים ככה, במשך רבע שעה. אי אפשר. זה קשה. אתה יודע, זה פשוט קריאת תחת, תסלחי לי. לא נשאלים, הבמאי אומר לי, יש דוכן. אבי, לא נשענים על הדוכן, וגם... חס וחלילה. ונדמה לי שבמוצרט היא גם לא מנצחת מתווים כאלה בעל פה. אם רוצים, זה עניין של בחירה. אין לה דוכן. הדוכן הוא לא אישו. אבל זה עונה לשאלה הראשונה שלך, יש בזה אלמנט פיזיולוגי
שצריך להתמודד איתו. זה לא קל. יפה, אם ככה אנחנו תכף נבקש שתראי לנו את שרירי הידיים, אבל קודם אנחנו נודה לך, ועכשיו אנחנו נעבור לזוכה, בזוג כרטיסים להופעה של פול אנקה ב-12 בנובמבר, לימור בוכניק שמול שכתבה לנו שאלמלא השיר דיינה. דיינה כמובן. ואל תדייק בעניין הזה. לא, כמובן של פול אנקה. היא לא הייתה איתנו. מסתבר שאימא שלה הציעה נישואין לאבא שלה, ולא להפך, שים לב אפרופו השיחה על נשים וגברים, מסיבת תיכון לצלילי השיר דיינה. דיינה? כן, זה נחמד. אתה מכיר את השיר? בוודאי. זה נחמד, סיפור יפה. וקצת לפני סיום, אנחנו נראה על איזו חוויה לסוף השבוע ממליצים לנו שר שיינפיין ונטלי עטיה, שבילו במרכז המבקרים של עקבי רמת הגולן, מסיבת